האם אתם שומעים אותי או לא? האם ההיסטוריה לימדה אותנו דבר או חצי דבר, אני שואל? אני רוצה להגיד לכם, לא! אף אחד פה לא מבין כלום מהחיים שלו. אף אחד פה לא פותח עיניים לראות היסטוריה ולהבין מי זה השונאים האלה שעומדים דים וקמים עלינו. ואני לא מדבר רק על השונאים מבחוץ, אני מדבר גם על השונאים מבפנים, לצערי הרב, שהם הרבה יותר מסוכנים מהשונאים בחוץ, תסלחו שאני אומר את זה, כן? מי שמדליק את כל העסק, זה מעשייך ומחריבייך ממך יצאו, כן. אם אהוד ברק מעז להגיד, כן, בית חולים שיפה אנחנו בנינו, אבל גם את הבונקרים אנחנו חפרנו. אתם מבינים את המשמעות של הדבר המטורף הזה? תגידו, מישהו, אני שואל, זה לא יאומן, אני אומר לכם, זה לא יאומן מה שקורה כאן. יש אנשים שמוכנים לקרוא את המדינה ואת אמא ואבא שלהם ובלבד שנתניהו ילך הביתה. לא שמעניין אותי עכשיו מנתניהו. מה שמעניין אותי, רבותיי, זה השקר הגס והמטורף הזה. לא מעניין אותם כלום חוץ מדבר אחד. נתניהו, נתניהו. בוא הנה! תסתכלו על ההיסטוריה שלנו. תפתחו את העיניים שלכם. מה כאן קורה? לא הבנתי. חיילים שם מחרפים את נפשם, ובמה אתה מתעסק? חיילים פצועים, בלי רגליים, בלי ידיים. אנשים מפונים מהבית 180 אלף, בצער, צער, צער, שיש שאתה אין. והמטומטם הזה במה מתעסק כל היום, בלבלן אנשים את המוח בתקשורת, בבלים את השכל. בואי נתה, עבדו על מה שצריך. ושימו לב רבותיי, זה משהו מאוד מעניין. אם תמיד משתמשים בקלף מיקוח, את מי הם לקחו עכשיו כקלף מיקוח? מי יש להם? את השבועים. השבועים, השבועים, השבועים. סליחו לי, שאני אומר את זה, כן? את הסבתא שלהם מעניין מהשבועים. את הסבתא שלהם מעניין, תסלחו לי שאני אומר את זה, כן? עד שלא יצא, שימו לב עכשיו, כל השבועים מדברים באותו לשון, כאילו מדברים אותם את הפרשה של דרשה של בר מצווה בטקסט. עד שלא יצא אחרון השבועים, אף על פי שמשפחתי יצא, אני לא אשתוק. מי לימד כולם להגיד את אותו טקסט? מישהו יכול לגלות את הסוד הזה? אני קצת לומד גמרא, ומי שלומד גמרא, נהיה לו קצת אחיזה במציאות.